לילה לילה, לפני שהיא עוצמת עיניים, היא נושמת עמוק ומגרשת את הפחדים, הדאגות והמחשבות. וכמו שאחרים סופרים כבשים, היא מתחילה למנות. עד היום, ליבבה, 10,589 קציצות, גילענה, 2,356 זיתים, כלפה, 5,421 פלפלים, 1,578 שומים, ונאבקה עם 579 פומלות. אבל חשש קל מסתנן, האם לקחה היום את כל התרופות של פרופסור גילון, של דוקטור אסייג, של דוקטור נטה? מעניין, כמה כדורים לקחתי עד היום עם מערערת? כבר עברתי את ה-20,000? כשהייתי צעירה לא לקחתי בכלל. טוב, אבל אז גם קראו לי שרה. לא כמו היום שאני כבר לא סופרת כמה שמות המציאו לי. איך זה הולך? היה חלבן, היה קורא לה עשרה. עשרה, היה צועק. עשרה! אמא. פשוט אמא. רק קראו לה סרקה מהפלמח. אני הסרקה. סבתא. סבתא סרקה. לא נכון, קוראים לה סרקה, רק סרקה. לא, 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 אומרים סבתא סרקה. סבתא סרקה! לא ככה, קוראים לה סקריצק. אבא אומר טריקט, ואני לא יודעת להגיד את זה כמו שאבא אומר. אז אני אומר טריקט. וקראו לך סקריץ, וסקריאץ, ו... סריטה. או סריצקה, או פשוט סבתא. ואני אומר לכם, לא סרקה, לא סבתא, סורקה ביטחון! סורקה! סורקה! סורקה ביטחון! הלו, הלו, שכחתם, המורה שרה, היא מוסיפה. 35 שנים הייתי מחנכת, יותר מ-1,000 ילדים לימדתי. כל יום הם היו באים, וכל יום החזרתי אותם הביתה בשלום. איך לא דאגתי פעם? וזה עוד עם המשקפיים האלה, איך בדיוק הצלחתי לראות אותם? הרי אפילו לא הוא מחגיגה בסנוקר לא היו משקפיים ממספר כזה. סדר נשים. התוכנית שלכן, עליכן, בשבילכן. אך, מזל שיש את רשת א', היא אומרת בליבה. בעודה דרוכה לשמוע אמירה פמיניסטית חדשה, אותה תוסיף לרשימה. כאן אני אוספת כל מיני אמרות, פתגמים ודיבורים על האישה בחברה. כל הנשים מדברות יותר מדי, אוסקר ווייל. מיניים שהאישה אדם. מעניין מה סבא יעקב היה אומר על הפמיניסטית הזאת. נשים מושחתות, מטרידות. נשים הגונות, משעממות. זה ההבדל היחיד ביניהן. אבל פתאום, משהו גדול ממנה מופיע. דואגת. מה עם זוהר, עם הגב שלו? ומיד מגרשת את החשש ונזכרת במשהו נעים. מלטף כזה. רגע, היא חוזרת לדאוג. מה עם רות והכאב אוזניים? ואיך ארבליק והנינים בהולנד? לא קר להם בשלג? שנסרוג להם איזה סוודר? וכדי להסוות את החשש הבא, היא ממשיכה למנות. סרגה, 572 סוודרים. 1,258 כובעים. תפרה, 938 בגדים. אבל תוך כדי כך מתגנבת שוב חרדה קלה והיא אומרת, מה עם אמריק? היה צריך כבר להגיע לתל אביב? למה הוא לא עונה? והיא מנסה להבין למה בלילה הכל כל כך מועצם, שהרי ביום יש לה טכניקה שמרגיעה אותה. נדנודי רגליים. נדנד, נדנד, רד עלה ורד. נדנד, נדנד, רד עלה ורד. נגיד, אם אני יושבת ככה, אני עושה ככה. ואם אני יושבת סתם ככה, זה... כמה אני מנדנדת, אמא חשבת? 5 פעמים בשנייה, 21,600 פעמים ביום, 648,000 פעמים בחודש, 7,776,000 בשנה. וואלה, במקום לבנות תחנת כוח חדשה באשקלון.
ושוב מופיעה עננה, אולי עדר של עננים שחורים, זיכרונות מפחידים, כמו ההוא מגיל 4 בעיר העתיקה. ערבי שבא לקחת את הגלביה מסבתא שתפרה לו, חטף אותי וניצלתי על ידי דודתי סולטנה. ספר חיים מלא בטראומות, היא כותבת על עשרות פתקים ובדלי נייר. יש לי כאן כל מיני סיפורים שהתחלתי אותם, אבל לא גמרתי, כי אני יודעת יפה להתחיל ולא לגמור. כמו הסיפור על מנחם, קרוב משפחה וחייל בצבא הטורקי, שהוצא להורג על עריקה, בגלל שהתגעגע לחמין של אמא. ואז היא זעקה, חזור, חזור בני היקר, אתה יודע מה אני רוצה שתישאר פה. וגם סיפורים על רופאי אלילים שהתמחו בהוצאת שדים בדרכים מקוריות מגופה של שרה הקטנה. אז מה נעשה, אמא אומרת? היא צריכה לשתות את הפיפי של אחיה, והיא תהיה בריאה. זה סיפור על הנסיעה לחיפה, מעשה ניסים קראתי לו. סיפור על הפעם שכמעט טבעה בים ביחד עם יעקב. ואני עומדת והים מסובב אותי ומסובב אותי, ואז הבנתי איפה אני עומדת. והתחלתי לצעוק, לצרוח. ואין אף אחד על החוף, מלבדנו. אין מציל, אין שום דבר. שאלתי את נוגה, איפה אבא? אז היא אמרה לי, שם, אבל רואים רק את היד שלו עכשיו. כמו מתמכרת, הופכת את הפחדים לסיפורים ומזהה שמקור הדאגות הוא הדלק ליצירתיות. צעקתי בכל כוחי, דודה סולטנה, דודה סולטנה. אבו דהוד הרים בהינף יד את קצה האבאיה ואני עומדת המומה וחופשייה. זה סיפור מאוד יפה, נכון? אבל אנחנו לא מרפים ושואלים. סבתא, מה היה קורה אם הוא היה מצליח לחטוף אותך? אמא שלך הייתה... פאט, אתה היית מוחמד ואחיך אחמד. ובכל הפחדים, השדים, הבעלות, הסיפורים והנדנודים, גדלנו גם אנחנו. מה כל אחד לקח, היא חושבת. נוגה ירשה את אומנות הכילוף, שאוליק את אומנות הנדנוד. יותם תיזהר על הידה, יותם תיזהר, יותם! זוהר לא מפסיק לדאוג. מאיה אוהבת לסדר שיער. רות כבר כותבת סיפורים. ארבליק מספר אותם. אמיר התפיישן. יותם נלחץ כשהוא מאבד דברים, ועכשיו רק נשאר לראות איזה תכונות ירשו הנינים. מזל טוב! סבתא! שרקה! מזל טוב! עם סבתא סרקה. סבתא סרקה, שלום, מזל טוב. סבתא, מאחלת לך שתהיה בריאה ושמחה, ושתמשיכי לעשות דברים שאת אוהבת, ושלא תדאגי, ושלא תתעצבני מהשטויות של אבא. הייתי מאחל לך שתמשיכי להכין אוכל טעים, אבל את לא מכינה אוכל, זה בעיה. אני אוהב אותך מאוד, לא יודע, תמיד היית הסבתא שכיף להיות אצלה, והאוכל שלך תמיד היה טעים. מאז שסבא יעקב הלך לעולמו, אנחנו לא זכינו לראות ממש אוכל ממך. חביתה! תעשי... רגע, לא, מההתחלה. אנחנו אוהבים אותך מאוד, שערי תמיד כמו שאת. תהי בריאה ועד 120. תעשי רק מה שאת אוהבת, רק מה שאת חושבת. סרקה היא אישה ממש מיוחדת, והיא הסבתא הכי מגניבה שיש. כאילו היא סבתא שיכולה לרקוד לצלילי לד זפלי. ואני מאוד אוהבת אותך, ואני שמחה שהחיים שלנו הצטלבו ושנכנסתי למשפחה הזאת. סבתא סרקה זה במילון אבן שושן, זה הסבתא האולטימטיבית.
אז תמשיכי להיות סבתא סרקה. ואני מאחלת לך שתמשיכי להפוך את כל החומרי הגלם של החיים שלך, את כל הדאגות, לסיפורים ויצירות ואומנות, ושיהיה לך אחלה חיים. נו, אז אמא, סבתא, סריצקה, סיטה, סרקה, איך זה להיות בת 80? אני מרגישה כאילו מישהו אחר בן 80, לא אני. ומה שאני היום הייתי גם אתמול. מי אוהב אותך יותר ממני? מי מדאיג אותך שאת עצובה? כמה זמן עוד לא תפסיכי לב לא לבשל לנו אוכל? וכמה את מעצבנת לפעמים? זהו.